אתה בעיניך יש משמעות למושג חילול השם? אני אגיד לך איזה מחמות אני... תעני רק למה שאני שאלתי, יש לך משהו? עכשיו תסביר לי שאלה. האם אתה חושב שבן אדם יכול לחלל את שם אלוהים? אני לוקח ספר תורה ושורף אותו. הוא חילל את שם אלוהים? כן או לא? בוא נניח שכן. באופן יחסי כן. כן, חילל את שם אלוהים. עכשיו תסביר לי למה אתה, שאתה חושב שהוא חילל את שם אלוהים, למה בזה שאתה אומר שהוא חילל את שם אלוהים, בזה עצמו אתה מחלל את שם אלוהים? כי את זה שאני חושב שאפשר לחלל את שם אלוהים, זה בעצמו חילל את שם אלוהים. יותר גרוע מזה, כי אתה בעצם חושב שהוא חילל את שם אלוהים. מה זה הוא? זה אלוהים חילל את שם, את השם של עצמו. מי חילל את השם של מי? אלוהים עושה הכל, והוא עשה את הספר תורה, והוא שלח את השליח לסרוף את הספר תורה, זה הכל. זה כל הסיפור, אף אחד לא חילל שום דבר בשום שלב. כן, אבל באמת הזה אין בכלל אדם. נכון. אמת אמרת. גם להגיד שחילל את שם אלוהים... אני מדבר בתפיסה שיש אדם, שיש אלוקים, בתפיסה שאומרת שיש אדם... באופן יחסי, נכון. שיש אדם שמייצג את האלוקים. באופן יחסי, אתה צודק. באופן יחסי, אם נאמר ש... יש אלוהים, ויש לך בחירה, ויש פה, ויש שם, ואתה מייצג אותו, והוא רוצה שתייצג אותו, והוא ביקש לך תייצג אותו, וכו' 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 וכו'. מעין בית עשה, אתה צודק, אתה מחלל את שמו, בהנחה שעשית 1, 2, 3. אבל זו תפיסה יחסית, כי מאין סוף פרספקטיבות נוספות. יש יתרון בכל דבר שאתה עושה אותו. הבנת? מעין בית, תראה, אני לא נגד המושג חילול שם אלוהים. אני מסכים שיש מושג כזה, אבל הוא יחסי. כי אתה רק צריך להניח מלא הנחות יסוד, הנחות שאומרת שיש טוב ורע, ושזה טוב ושזה רע, ושכרגע אני עושה טוב ולא רע, ואז זה לא שחילל את השם אלוהים. אבל ברמה האבסולוטית הזה, מי חילל את השם אלוהים? יש יתרון בכל דבר, וטוב מאוד שעשית את זה, וזה בכלל אלוהים שלח אותך לעשות את זה, וטוב טוב שעשית את זה. יש... מסובך. בסדר. הבנו את זה? מה אתה אומר? אתה, מה שאני מבין ש... בהקשר מסוים, בהנחות יסוד מסוימות, זה כן יכול להיות נכון. ביחס להנחות יסוד מסוימות, נכון. אמת, ביחס להנחות יסוד מסוימות. למה? יש שאלה... למה? יש שאלה מה... האם הנחות היסוד היו מוכיחות או... לא, לך יש שאלה. מה? לך יש שאלה. אמרת, יש שאלה. כן, לי יש שאלה. לי אין שאלה. הן לא מחויבות, אפשריות. תראה, נגיד שאני כותב טקסט שהוא לא ראוי.